על הגב מבחינת התקפה, הוא גם יודע לתת את הטיפים והאסיסטים הקטנים. 21-17, 4 שערי יתרון לקיל, עוד 14 דקות לסיום המשחק הזה. מימון, ואיזה יופי של שער. הקפצה באוויר, ג'וני אולייניק כמעט לא הגיע לכדור. 19-16, 18, 12, 22 שניות, 12, 22 שניות מפתיחת המחצית. עידן מימון ילך לליבגוט, בורח לו, פנדל! תודה רבה לכם שוב. הפעם לגרמנים יש טענות, מה יש? פעם אחת מותר גם לשלוט לטובת האורחים, לא יקרה כלום. ובינתיים גם שער יפה מאוד של מי שהרבנו לדבר עליו לא תמיד באופן חיובי, זה שער ראשון הערב של יבגני אולייניק, שמת לב? כך הוא עשה את זה. פריצה הפועל רחובות, מספר 10, עטור זקן, ואם הוא משחק, למרות שכפי הוא לא פצוע וגם ראינו שהיד לא מספיק חמה כי הוא איבד את הכדור הזה. ליבגוט מנסה לעשות גול מדהים, יש. את הטיימאוט לרגעים קשים יותר. דורושנקו עוצר יפה מאוד את הזריקה של מימון, אבל בן חיון מבולבל משהו, לא מספיק מרוכז. אולייניק בא מאחורנית, לוקח את הכדור הזה בקלות. הפועל רחובות. ונלך לדאבל פאסים היפים האלה בין שני השחקנים. זייקמן, זה לא הולך טוב. מן העבר השני עידן מימון במהלך קבוצתי יפה מאוד. דורושנקו אוכל אותה. היכולת הקבוצתית עכשיו של הצוות עצר אותה בקלות. התוצאה היא 12-8, לא 12-9 כפי שבטעות ראיתם על המסך. אין שינוי בתוצאה, 12-8 לזכות להפועל רחובות כמובן. יש כאן חטיפת כדור של אולייניק. דיין עוד מחפש את השער הראשון שלו הערב, וזה בא עכשיו. את המבצע הזה של אולייניק, ואם בן חיון החמיץ הזדמנות גדולה מקודם מן העבר השני, בא יבגני שהוא מאוד גבולי. אני התרשמתי משריקה חדה מהירה מאוד של השופט כהן. מה זה אומר? בואו נראה עכשיו את ההזדמנות הזו של ראשון לציון לחזור לתמונת המשחק הזה. כן, ריצה קורס טו קורס של החבר